ערב טוב לכם, אזרחי ישראל. בכל הסערות הפוליטיות שפוקדות אותנו, אני ממשיך לעבוד למענכם, אני יכול להגיד, רוב הזמן סביב השעון. היינו הראשונים לצאת מהקורונה, אנחנו גם הראשונים לקדם את גל החיסונים הבא, הראשונים בעולם. הייתי צריך לדבר הרבה שיחות עם מנכ"לי פייזר ומודרנה ולהתגבר על מכשולים מבית, אבל עשינו זאת. היום נתבשרנו גם שהורדנו את האבטלה מתחת ל-10%, להצלחה יוצאת מן הכלל, ואנחנו ממשיכים לפעול כל הזמן נגד איראן וגרורותיה. רוב הציבור רוצה שנמשיך בדרך הזאת, אני יכול להגיד לכם, רוב הציבור רוצה שאני אמשיך להוביל את המדינה בראש ממשלת ימין יציבה ואמיתית. ואני מבקש כאן להודות להמוני אזרחי ישראל על התמיכה הזאת, שנעשית כל הזמן מול סביבה כל כך עוינת והתקפות חוזות ונשנות. אני מאוד מאוד מעריך את זה ואני מאוד מודה לכם. הציבור נתן לימין 65 מנדטים כדי שנקים ממשלת ימין יציבה, ממשלה שתדאג ותמשיך לדאוג לכל אזרחי ישראל בלי יוצא מן הכלל. עכשיו שמעתי את נפתלי בנט. בניגוד לטענות שלך, נפתלי, אתה עושה הכל כדי לא להקים ממשלת ימין. אתה עובד רק על אפשרות אחת. אתה מוכן לעשות הכל, אבל הכל, כדי להיות ראש ממשלה עם 7 מנדטים. והדרך היחידה שלך לעשות זאת היא לעמוד בראשות ממשלת שמאל של לפיד, מרץ ועבודה, ובתמיכת המשותפת. עכשיו, אתה קורא לזה ממשלת אחדות לאומית. איזה מכבסת מילים, איזה ניסיון שקוף להונות את הציבור. כי בפועל זה ממשלה עם 50 חברי הכנסת של שמאל ושמאל קיצוני. יחד איתך כראש סיכה, ראש סיכה, עם 7 מנדטים, דבר שלא היה בתולדות המדינה. זה פשוט יריקה בפרצוף של הדמוקרטיה. זה כמובן יריקה בפרצוף של ההתחייבויות המפורשות שאתה נתת, שלא תשב עם לפיד ולא תשב עם השמאל. אתה לא רק אמרת את זה, אתה חתמת על זה באופן דרמטי, על מסמך בערוץ 20, זה רק לפני כמה ימים. אתה גם התחייבת שראש ממשלה, אמרת, לא יכול לכהן עם 10 מנדטים, כי, כך אמרת, זה לא דמוקרטי ולא מוסרי. מילים שלך. ואיך אפשר בכלל להתייחס לדברים האלה, לדברים שאתה אומר, שאתה פשוט מתעתע בציבור, וסותר ב-100%, ב-180 מעלות, דברים שאמרת, אתה קורא לעצמך ימינה, אבל בפועל אתה הולך שמאלה. ממשלת השמאל שתקים לא תוכל לעמוד אפילו יום אחד מול הלחצים הבינלאומיים נגד ההתיישבות ונגד חיילי צה"ל, והמרוץ להסכמים המסוכנים עם איראן. היא לא תוכל לעשות אפילו רפורמה אחת שהימין רוצה בה. אפילו אחת. הרי מי ייתן לך את זה? מרב מיכאלי? ניצן הורוביץ? מי? חברות הכנסת של מפלגת העבודה? זאת תהיה ממשלה פריטטית, משתקת, משותקת. אני חושב שנפתלי בנט מסרב לתמוך בפתרון היחיד לפלונטר הפוליטי שלא כרוך בחיסול הימין, בחירות ישירות לראשות הממשלה. אני חייב להגיד, נפתלי, אתה לא ניהלת איתנו מסע ומתן. אתה רק דרשת רוטציה, פעם אחר פעם, זה כל מה שרצית, דרשת רוטציה. ועכשיו אתה בסך הכל מנסה למשוך זמן, כולל בשיחות, במסע ומתן כביכול, בזמן שהמנדט אצלנו סגר את הדיל עם לפיד על ממשלת שמאל ושמאל קיצוני. אתה גם מתאמן, אתה אומר, שמעתי אותך אומר את זה, מה אתם רוצים ממני? אני מוכן להקים ממשלת ימין, תביאו את סמוטריץ' ותביאו את גידו. אבל יש פתרון כאן לפנינו. שלא תלוי לא בסמוטריץ' ולא בגדעון. פתרון שפשוט שהציבור יקבע מי יהיה ראש הממשלה. והפתרון הזה תלוי רק בך. אם אתה תצביע בעד, יהיה לנו רוב לזה. אבל גם את זה אתה לא רוצה לעשות. אתה אומר ככה, אם הליכוד יכשל, נקים ממשלה עם השמאל. אבל אתה הרי המכשול שמונע את ההקמה של ממשלה של הליכוד. כי אם אתה באמת היית רוצה להקים ממשלת ימין, שבו שהציבור, רוב הציבור רוצה בה, היית תומך עכשיו
בבחירה ישירה לראשות הממשלה, בלי לפזר את הכנסת. ולא רק ש... ולא היית אומר שאתה תתמוך בבחירה ישירה בסוף התהליך, כפי שאמרת היום, כי אתה יודע יפה מאוד שזה יהיה מאוחר מדי. אתה יודע שאתה תבוא ותגיד, הייתי מוכן לתמוך בבחירה ישירה לראשות ממשלה, אחרי שכבר הקמתי ממשלת שמאל ואני ראש ממשלה, ראש ממשלת עסיקה וראש ממשלת שמאל. זה פשוט הונאה. לעומת זה, בבחירות ישירות לראשות הממשלה, מי שיבחר יקים אוטומטית ממשלה, כמו שנהוג בדמוקרטיות רבות בעולם. זאת אומרת, הוא לא זקוק לאישור הכנסת, הוא מקים אוטומטית בממשלה, וזה בהרבה מאוד דמוקרטיות, מיפן וניו זילנד ועד נורווגיה ופורטוגל ועוד אחרים. רוב הציבור ורוב עצום בקרב התומכים שלך, נפתלי, רוצים בזה. וזהו הפתרון הדמוקרטי היחיד, בניגוד גמור למעשה האנטי-דמוקרטי וההזוי שאתה מנסה לעשות, יחד עם לפיד, בתמיכת תקשורת השמאל, להקים ממשלת שמאל עם ראש ממשלה של 7 מנדטים. לפני שנה אמרת, אני מצטט, צריך לשמוע את זה, נתמוך בבחירה ישירה כי זו הדרך היחידה למנוע עוד בחירות. כלומר, למנוע את פיזור הכנסת ובחירות כלליות חדשות. אז מה השתנה? כלום. רק שאתה מוכן לעשות הכל כדי להיות ראש הממשלה, ראש ממשלת השמאל, ובחיבוק השמאל. ממשלה כזו תקרוס תוך זמן קצר, ודווקא היא תביא לפיזור הכנסת ולבחירות כלליות חמישיות. אבל אותך זה לא מעניין. אתה מוכן לעשות הכל כדי לממש את האמביציה האישית שלך לכוח ושררה, שהיא חסרת גבולות, ואני חייב להגיד, היא חסרת כל תמיכה ציבורית. הכל כדי להיות ראש ממשלה עם 7 מנדטים, גם אם זה לכמה חודשים, גם אם זה בראשות ממשלת שמאל, וגם במחיר של חיסול הימין. אז אני מבקש ממך בפשטות, תפסיק לתעתע בציבור, תפסיק לשחק משחקים, תבטל את הדיל האנטי-דמוקרטי שלך עם לפיד, להקים ממשלת שמאל בניגוד לרצון העם ורצון הבוחרים שלך, תתמוך מיד ועכשיו בבחירות ישירות לראשות הממשלה. רק אז אפשר יהיה לקרוא למפלגה שלך ימינה ולא שמאלה. אני אשמח לקבל שאלות מכן. תודה רבה. אופק חדש, ערוץ 12. שלום אדוני ראש הממשלה, שאלה ראשונה, מה בעצם הטענות שלך מול בנט? הרי הוא נתן לך את האצבעות, הצביע עם הוועדה המסדרת, אתה לא מצליח לשכנע את בצלאל סמוטריץ' לשבת עם רע"מ, שאגב אתה הצהרת בפירוש שלא תשב איתם גם לא בהימנעות. זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה, אתה אמרת אדוני, ציטוט, לא מחליפים שיטת בחירות כמו גרביים, אבל אתה לא מצליח 4 פעמים להקים ממשלת ימין, וכדי למנוע את החלפתך, רגע אחרי בחירות, אתה בא לשנות את השיטה. כן, שאלה ראשונה ששאלת בבקשה, אופן, תחזור, פשוט לא היה לי את... אין בעיה. מה הטענות מול בנט, אני מנסה לזקק אותן ולהבין על מול העובדה שהוא בא והודיע רשמית, האצבעות הן לרשותך של ימינה, 2, הצביע עם הוועדה המסדרת, ואומר היום שוב ושוב, אתה זה שלא מצליח להביא לא את סמוטריץ' להתקפל ולא את גדעון סער לממשלת ימין. תראה, בנט עוסק בהרבה תעתועים, הוא כביכול הצביע עם הוועדה המסדרת, אבל ביד אחרי זה, בהצבעה שהייתה בתוך הוועדה המסדרת, הוא הצביע עם השמאל. הטענות שלי נורא פשוטות. אין לנו אפשרות, אנחנו לא צריכים ליפול על הדופן הימנית ועל הדופן השמאלית. אנחנו לא צריכים לא את את בצלאל סמוטריץ' ולא את גדעון. יש לנו נתיב ברור להקים ממשלת ימין. וזה לפתור את הפלונטר, את המוצא הזה, לא בדרך אבסורדית ולא דמוקרטית של המלכת ראש ממשלה עם 7 מנדטים. אין דבר כזה, לא נשמע דבר כזה, זה אנטי דמוקרטי. אלא פשוט להצביע לבחירה ישירה. בנט יכול לעשות את זה, הוא דיבר בזכות הבחירה הישירה. זה הדרך, הוא אמר לפני שנה שזה הדרך לצאת מהפלונטר הפוליטי, וזה נכון, זו הדרך לצאת מהפלונטר הפוליטי. אז בבקשה, יועיל נא להצביע, אני אומר לך שאם הוא מצביע יהיה לנו רוב. יש לנו רוב בכנסת לעשות משאל עם מהיר לראש הממשלה, אתה לא צריך בחירות כלליות, אתה לא צריך לפזר את הכנסת, ואני מאמין, ורוב הסיכויים, וכולם יודעים את זה, שרוב הציבור רוצה בי כראש ממשלה. זה לא מובטח. אבל הסיכויים טובים מאוד. אם רוצים להקים ממשלת ימין, ולא רוצים לעמוד בראש ממשלת שמאל, עם קומץ מנדטים כראש סיכה, זה הדבר הדמוקרטי לעשות.
לכן רוב הציבור תומך בזה, לכן המצביעים של בנט תומכים בזה, ולכן זה הדבר הנכון לעשות. הטענה שלי מול בנט, הוא נתלה פעם בסמוטריץ', פעם בגדעון, כשיש לנו באוטוסטרדה לפתרון דמוקרטי הוגן של הערכתי, ולא רק להערכתי, יביא להקמת ממשלת ימין. את זה הוא לא רוצה. כי תאוות השררה שלו, הרצון להיות, אתה יודע, לפעמים אני חושב, אולי ניתן לו סוף שבוע בבלפור שיהיה שם, וכבר ימצא את הרצון הזה, את התאווה הזאת, אבל שייתן לציבור להחליט. תן לציבור להחליט. תן לציבור להחליט. מה אתה כל הזמן מחפש ומתחפש וכל מיני דברים אחרים? תן לציבור להחליט. אני מוכן להעמיד את עצמי אל מול הציבור. מול כל מרומה, בנט, לפיד, בני גנץ, מי שהם רוצים, שיביאו. תן לציבור להחליט מי יקים את הממשלה. אתה יוצא מזה במכה אחת. כי החוק המוצע, כמו במדינות רבות אחרות, שמי שהוטל עליו להקים את הממשלה, מקים אותה באופן אוטומטי, הוא לא צריך רוב בכנסת. לא צריך רוב בכנסת. זה נהוג בהרבה מאוד דמוקרטיות. זה מוציא אותנו מהפלונטר בצורה הכי נכונה, הכי הגונה והכי דמוקרטית. אני מצפה מבנט שיתמוך בזה. הוא בשום אופן לא רוצה לתמוך בזה. כל השאר זה היה מכביסת מילים. הוא רק רוצה להיות ראש ממשלה, ראש ממשלת שמאל. אדוני ראש הממשלה, כמוצא אחרון, אתה שולל חד משמעית את האפשרות שתיתן לבכיר אחר מהליכוד לעמוד בראשות ממשלה שתקום, או שאתה בכל זאת שוקל זאת, ואתה קורא לנפתלי בנט שלא להקים ממשלה שאתה מגדיר שמאל, אבל השותפים לה מגדירים ממשלת אחדות, בעיני אזרחים רבים היא כנראה לגיטימית ועדיפה על בחירות, כלומר מבחינתך, כל עוד אתה לא עומד בראשות הממשלה, על ישראל ללכת שוב לבחירות? לא כל עוד אני לא עומד, אני אומר להפך, תני לציבור להחליט מי יעמוד. מה זאת אומרת? עושים כאן דבר לא דמוקרטי. כמה אנשים בציבור, את חושבת, הצביעו בעד ממשלת השמאל הזאת, ואי אפשר לחבס את המילים הזה. לפיד, העבודה, מרץ ותמיכת המשותפת, זה בלוק ענק של כמעט 50 מנדטים, שזה שמאל. אז אומרים ממשלת אחדות לאומית, יש שם צ'ופצ'יק ימני קטן. מה, אתם עובדים על מישהו? אחד. שתיים, מי יקבע את הדבר הזה? מי יקבע איך יהיה, איך הדבר הזה ייראה? ויהיה, כן? מי יקבע מי יהיה ראש הממשלה? אני קובע? לא. אני לא אומר, להפך, אני מעמיד את עצמי לבחירה דמוקרטית. הרי אמרתם שיש פה משאל עם על נתניהו. כך אתם אומרים. אני לא נוהג לדבר על עצמי בגוף שלישי, אבל במקרה הזה אני מצטט אתכם. זה משאל עם עליי? בבקשה, תשימו אותי במשאל עם. תנו לציבור להחליט. אני לא קובע בשבילו. הוא יכול להחליט להטיל את זה על מישהו אחר. ואז מישהו אחר יקים, אני אקבל את התוצאה באהבה. ולכן יש פה פשוט ניסיון לעקוף את רצון הציבור. אני אשאל אותך שאלה. כמה אנשים, זה פשוט שאלה, תשאלו את עצמכם, זו שאלה בדיבה. כמה אנשים הצביעו, היו מוכנים להצביע מראש לממשלה הזאת, שעכשיו הם מנסים להקים, ממשלת התעתועים הזאת, כשהם יודעים שיש 50 מנדטים של השמאל, ועוד צ'ופצ'יק, ראש ממשלה, סיכה מהימין. מה פתאום? אף אחד לא היה מצביע בשביל זה. אין רוב לציבור לזה. תנו לציבור להחליט מי הוא רוצה שיניג את ראשות הממשלה. כן. אדוני, תוכל רק להשיב לשאלה הראשונה שלי, אם אתה שולל חד משמעית את האפשרות שתיתן לבחיר אחר מהליכוד לעמוד בראשות ממשלה? אני חושב שאתם יודעים יפה מאוד ש... כך אני זוכר לפחות, שכמיליון אזרחים הצביעו לליכוד בראשות נתניהו, בהנהגת נתניהו כראש ממשלה, ועוד כמיליון הצביעו באופן בלתי ישיר למפלגות שהתחייבו על כך. ואני מציע לנסות לקיים, לכבד את רצונם. כן, בבקשה.